גונן בן יצחק, בעצם גלגלו אותך מכל המדרגות. השופט גלגל אותך, נזף בך, ואתה... כן, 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 מה יש לך להגיד? תגידו, כולם רואים אותך. הרי גלגלו אותך מכל המדרגות. ראו שמי שאלים ומניפולטור זה אתה. דבר, תגיד, מה קרה, הגיבור הגדול? אתה הרי קראת לטפל בי כפי שמנטרלים ארגון טרור. איך מנטרלים ארגון טרור איש שבק? אתה זה ששלחת את המחבל לרצוח אותי? אז עכשיו תקשיב, אני עכשיו בדרך למשטרה להגיש נגדך תלונה על הסתה לרצח. בנוסף לחקור, האם אתה שלחת את המחבל לרצוח אותי? עכשיו קבל ממני מסר, ידידי הצעיר. אתה מהשבק, אני מגולני. תקשיב טוב. עכשיו הצייד הופך לניצוד. תינפת, חטפת. אתה תשלם על מה שעשית לי, על ההשפלה. אתה תשלם על זה שלקחו לי את הטלפון. אתה תשלם על הכתבות המכפישות. שים לב, אני מגולני. גולני תמיד משיגים את היד. ואנחנו נלמד אותך עכשיו את מה שכל אויב של גולני יודע. אתה הולך לשלם ביוקר על מה שעשית לי. הבנת? אז יש לך כסף ותקשורת מגויסת, אבל השופט לא קנה את הסחורה הפגומה. תסתכל לי טוב בעיניים. אתה קראת לנטרל אותי כמו שמנטרלים ראש ארגון טרור? אני אלמד אותך איך מנטרלים ראש ארגון טרור. אני הולך למשטרה, אני אגיש לגרת תביעה אישית, ואני הולך להגיש ללשכת הדין, עורכי הדין, בקשה לנשל אותך מתפקידך. עכשיו תעביר לכל השולחים שלך. ברן קרמי בוזגלו לא נוגעים. הוא חזק, הוא גדול עליך. יאללה, תברח מכאן. בוחר ישראל, אני מבטיח לך. אתה פתחת איתי חשבון אישי. אתה צוחק, אה? גלגלו. הנה, בוא נראה איך זורקים אותך מהמדרגות. בוא, שימו לב, איך גלגלו את הפרובוקטור. מספיק, מספיק. יאללה, תברח מכאן אפס! קישטה! לא, לא, לא. מי שביקש לא לאפשר לרן להפגין, טען שרן לא יכול להפגין משום שהוא לא דיווח למשטרה. אנחנו הראינו איזה דברים אותו מבקש לא דיווח למשטרה. הוא לא דיווח למשטרה שהשותף שלו ליסוד העמותה קריים מיניסטר, חיים שדמי, עמד ואמר שיום אחד יאיר נתניהו הסתובב בלי מאבטחים, ואוי אוי אוי מה יהיה באותו יום. הוא לא דיווח למשטרה שהשותף שלו, חיים שדמי, אמר שצריך לשרוף בית כנסת ואז כולם יבינו. הוא לא דיווח למשטרה כשהשותף שלו, חיים שדמי, עמד בכניסה למשטרת פתח תקווה ואמר שהוא רוצה שאהוד ברק ילבס סמלה כמו באביב נעורים ויזרוק בקבוק תבערה לעבר בלפור. ועוד ועוד ועוד. הוא בעצמו נעצר כשהוא חסם בגופו את שיירת ראש הממשלה נתניהו והיה צריך מאבטח של השב"כ לנטרל אותו. זה ממש סיפור של הקוזק שנגזל.